בינתיים מצליחים להשתלט שם על הכדור החוזר, פולסטו לשלוש, שלושה ראשונה למכבי אשדוד. סטול מקבל משום מקום שלשה בפנים, זה מה שפול סטול יודע לעשות, אבל בינתיים זה לא מצליח. הולדר עכשיו מחזיר סל בצד השני. לא, אבו בעצם גם כן קנה על מגרש, סטול חזר במקומו של דראפיץ'. הנה אבו מקבל חצי מרחק, יפה מאוד, התרומם גבוה מאוד לג'אמפ הזה. סטול מתנעמה עם הכדור, אנחנו כבר בשמונה שניות להתקפה, שלוש, לפנים. סטול מנסה עם ריברס לייפ, יפה מאוד. סטול חדירה, בכוח, מצליח לעשות את שתי הנקודות האלה. לימונד בכוח, לא מצליח, סטול על הריבאונד. בוא נראה מה יצא מהמתפרצת הזאת, קאט ברצון הולך, אנד וואן! אשדוד רוצה לסיים את הרבע הזה, נפרש מזערי, בוצוף בן משה עם יופי של לאפ, אסיס של פול סטול. אנחנו עם קצת פחות מ-40 שניות לסוף הרבע השלישי, פול סטול מנסה לסחוט את השעון. להרוויח את השעון יותר נכון, ועם השלשה הזאת, רק שתי נקודות הפרש לנס ציונה. סטול לשלוש, בפנים! נס ציונה עדיין לא מצליחה לברוח, צ'וברוויץ' שם חזק, מניח את שתי הנקודות האלה. מחזיר לצ'וברוויץ', אנחנו בשבע שניות. שש, חמש, ארבע, סטול מקבל דלת אחורית יפהפייה מצ'וברוויץ'. לנס ציונה, פול סטול עכשיו. מנסה את השלשה הזאת! פול סטול מני! הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל